תחזיק. טוב, השיין שהיה במצב ממש נורא, אם ראיתם לפני כן, צלם אותי, לפני כן היה ממש קטסטרופה. אז הנה, תראו את השינוי. עדיין לא סיימנו, זה עדיין בתהליכים. כמובן צריך להדביק את השיש, עוד כמה פינישים קטנים, אבל אפשר לומר שבתוך שעה או שעתיים או שלוש שעות, יש לנו שיש חדש, ולא צריך להביא בעל מקצוע שיגזול ממנו, מאיתנו אלפי שקלים, שדבר כזה ב-700 שקל אפשר לעשות אותו חדש. מינימום של הוצאות, מינימום של זמן, ומקסימום של תועלת.